ואני צריך כאילו להציל אותו. הבנתם? אז כאילו זה הקטע של זה. What the fuck? רק התחלנו. אוקיי, where is the baby? הנה אתה. מה אתה רוצה לעשות, תינוקי? סבבה. רק רצית לישון. What the fuck? מה זה? אוקיי. סבבה. הנה, מצאתי עוד אחד. אוקיי, הבנתי, אני צריך למצוא 7 כאלה. עוד 4. פה אני כאילו הולך לישון. תקווה שאני יוצא לך לישון עם החייזרי הזה. יאללה, סבבה. חבר'ה, עוד אחד. הנה זה. אוקיי, אני צריך למצוא 7 כאלה, עגולים ירוקים כאלה. סליחה, תינוקי. פאק, למה יש עוד אחד כזה נסתר? היי תינוקי, מקווה שהכל בסדר לפני שאתה רוצח אותי. הנה. חבר'ה, כרגע אני לא חושב שיש לי ממה לפחד, אבל לא נראה לי שאני צריך כאילו לתת לה... אני צריך לגרום לי להרגיש כאילו שהכל בסדר. כי יש מצב שעוד דקה התינוק הזה רוצח אותי. סבבה, אחד אחרון יהיה. עכשיו ללכת לתינוק. לא הבנתי. מה הם רוצים מהחיים שלי באמת? נו. רגע. חבר'ה, I'm not speak English. Yeah? I'm not speak English. I'm Hebrew good. English not. אז the room, ללכת לרום. דלת סתרים. חבר'ה, דקה, תנו לי שנייה לבדוק בגוגל תרגום. מצטער, אני לא in the game, אני לא יודע אנגלית. אפילו את המחשב בחדר הראשי. אפילו את המחשב בחדר הראשי. סליחה לכל מביני שפה שיצאתי מטומטם. סליחה לכל מי שמבין אנגלית. סבבה.
רגע, מה לעשות? רגע. אמא'לה, מה זה היה? מה זה היה, אמא'לה? אמא! אמא! אמא'לה. אוקיי. דני? וואו, מה העניינים? מה נשאר? טוב, כנראה שהפסדתי. כן.